הרבה זוגות שמגיעים אליי לא מגיעים בגלל שאין ביניהם אהבה. הם מגיעים כי יש כאב, כי יש שבר, כי יש בלבול. והם שואלים, למה זה כל כך קשה? איך זוג שאף פעם מרגיש פתאום כמו שני זרים? ואני מבין אותם, כי האמת אף אחד לא לימד או הדריך אותנו להיות בתפקיד מורכב כל כך בתוך זוגיות. לא לימדו אותנו איך מדברים כשכואב, איך מבקשים קרבה כשנפגענו, או איך משיבים את הרגש כשכמעט קבע. אבל דווקא כאן יש מתנה נסתרת, כי משבר בזוגיות הוא לא בהכרח סימן שמשהו נשבר, לפעמים הוא הזדמנות נדירה לצמיחה אמיתית. ההשגחה העליונה לא טועה, ואם שניים חברו יחד, זה לא במקרה, גם אם עבר זמן, גם אם יש שתיקות, זה לא אומר שזה נגמר, זה רק אומר שיש רובד שעדיין לא התגלה. משבר זה לא סוף, זה סימן שהקשר מבקש לעבור לשלב עמוק יותר, פחות הישרדות, יותר אמת, פחות מצודק, יותר מרואה את השני באמת. שמי רחמים פורטי, ואני יועץ מטפל זוגי בגישת ה-CBT. אם אתם מרגישים שהאהבה עדיין שם, אבל הדרך קצת נעלמה, אני כאן בשביל לעזור לכם למצוא אותה מחדש, באמונה, בהקשבה ועם כלים מתאימים. להתראות.